את אתר דלו אתם כבר מכירים, ואותי אורלי אתם גם כבר מכירים. אז מה יש לי בשבילכם היום? טיפ וסיפור אישי שבעיניי הוא גם מרגש. יש לנו מוצר שנקרא מטלית לניקוי דברי כסף. המטלית בצבע טורקיז, וזה גודלה. בזמן ההריגה שייצרו את המטלית, הכניסו את החומר פנימה. והוא נשמר לשנים. ככל שמשתמשים יותר, החומר יוצא יותר החוצה. ומה הסיפור שלי? לפני כשנה וחצי, אבי, זיכרונו לברכה, שכב בבית החולים. אמי ביקשה לקנות לי מתנה, ספר תהילים, שבפנים היא גם כתבה בשם הוריי הקדשה. מדי יום ישבתי ליד אבי וקראתי את התהילים מההתחלה עד הסוף. כמו שאתם רואים, על התהילים יש חלק מכסף. כמו שאתם גם מבינים, אי אפשר לשטוף את זה מתחת למים זורמים. על כן, אני לוקחת את המטלית שלנו, מעבירה קלות על החלק עם הכסף, וראו זה פלא, מבריק. המוצר מבריק לחלוטין. וכך זה נשמר לשנים רבות. שנזכה לבריאות טובה והרבה שמחות. להתראות.